פארק החבלים הסודי בשמורת נחל פולג. אתה הולך, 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 הולך. כמו שתראו בסרטונים האחרים, ממול אנחנו רואים את מכון וינגייט, ומול המטע הסודי של הגויאבות, כן חברים, מישהו עוד מגדל גויאבות בארץ. אתה הולך על השביל השחור ופתאום תראו מה מתגלה לנגד עינינו. פינת זולה עם שולחנות, עם ספסלים, ולא פחות חשוב, היו מי ששמו פה פארק חבלים. ממש פארק חבלים סודי באמצע הדרך. אין פה שומר, אין פה מציל. אני לא יודע כמה זה בטוח, אבל זה פשוט מאוד מראה מקסים. עכשיו בואו נראה מה כתוב על השלט. איזה שלט מקסים, לא פחות מהמקום. פינת משחקים זו בעץ הקופים תוכננה, נבנתה על ידי רן שמולי וילדיו עבור ילדי יקום ולענת המבקרים. אנא שמרו על המקום לרווחת כולנו המתגעגעים לרן שמואלי, בן חבר וקיבוץ יקום. 29.11.2017, מקום מקסים. אחד, מומלץ להגיע. שתיים, אם כבר הגעתם, בואו תשמרו על המקום. מקום יפה ומקסים שעושה חשק להישאר בו עוד כמה דקות, ואפילו יש פה איזה ממוריאל קטן. כן, בחור בשם דודי בורשטיין, כשיוצאים אל חקת טבע אז פורש מן הציבור, מצלם פרחים וצבע, כך בשקט בלי דיבור. דודי בורשטיין, 1946-2006. פשוט מאוד מקסים ושובה לב, כמה שזה יפה. שמורת הטבע, שער פולג, פשוט מאוד ללכת על השביל השחור. מקום יפהפה וקסום. אם אתם רומנטיים, אז בכלל.